בוקר טוב. קהל נכבד, עכשיו ממש נציג לכם תיכון חדש, וזה הרגע לגלות את הנפשות הפועלות, כלומר מה שמו של כל כוכב, נכנה אותו הרב, ובתיכון יאמרו לכל הרב ליאור, הרב ליאור. בבית הספר שפצורים, אבי בית אמרים, איש חינוך וערכים, תיכון בחוב, תיכון בחוב. ויש את דוד מסתבר שאותנו משחרר, בוקר טוב תמיד אומר תיכון בחוב, תיכון בחוב. התיכון כזה צדיק, הרב אייל הוא המחזיק, לא מגיע כבר נמאס, חוטף בראש מהקב"ס, תיכון בחוב, תיכון בחוב. הבא בתור רב צ'יקותיי מפדל פישות הפנאי, נמאס לי כבר ממכינות, שחרר אותי, רוצה בנות, תיכון בחוב, תיכון בחוב. ומכעת הבא בתור אנוכי הרב ליאור, בונקר על מזומנים, שופך כספים על עיתונים, הרב ליאור, הרב ליאור. ומחזור זה היו, מי יודע מה חפץ ליבו?